שלום לכולם. כולנו זוכרים את הנס המופלא בפח השמן, שמצאו את השמן, שהספיק לשמונה ימים. אבל לא כולם זוכרים את הסיפור של המנורה שבה הדליקו. הרי אם היוונים טימו את כל ההיכל, את כל מה שהיה בתוכו, אז מה עשו עם המנורה? אומרת הגמרא, עשו מנורה מאוד, מאוד מוזרה. לא יודע, אני קורא לזה מוזר, אבל לא מה שאתם חושבים. לקחו שיפודים של ברזל, ציפו אותם בבץ, בבדיל כנראה. ואתה שואל, המנורה הכי פשוטה, עם השמן הכי מהודר, מי שעשה ניסים ואמר לשמן שידלק, אז יעשה את המנורה כמו שצריך, כמו שהיה בימי משה. מנורת זהב, ציצים, כפתורים, פרחים, כמו שהיה, כיכר זהב, מקשה זהב, למה? לגודל הנס שבשמן, מופלאת העובדה שבמנורה לא נעשה שום נס, היה הכי פשוט שבעולם. ושמעתי פעם פירוש שאומר, השמן מסמל את החוכמה, הרוצה להחכים ידרים, שהרי מנורה בדרום. והכלי שבו נעשה הנס, הכלי פה היה הכי פשוט, לומר לך שגם כשכלים הם הכי פשוטים, זה לא מונע את האור הכי גדול להופיע. וזה עידוד עצום לכולנו. כי באמת הכלים היו פשוטים. גיבורים ביד חלשים. חולשה זה לא מצווה גדולה. יעקב היה גיבור, אברהם היה גיבור, משה, הגמרא אומרת, אין השכינה שורה על חכם וגיבור ועשיר. אז נכון שבדרך כלל השכינה לא שורה על חכם וגיבור ועשיר, אבל גיבור זה לא תנאי. יכול להיות מצב חלשים ותשרה שכינה. יכול להיות מצב שאדם לא עשיר וגם תשרה שכינה. יכול להיות. יש מצב, לפעמים הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על כלים פשוטים, מנורה מברזל. וזה עדות לכולנו, שגם אם אנחנו לא זכינו לכל המעלות החומריות, יכולים לזכות בהחלט למעלות החוכמה, להשראת שכינה, כמו שזכינו לראות לפעמים אנשים שזכו למתנות משמיים. יהי רצון שתזכו כולכם גם לכלים שלמים וגם לאורות שלמים. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.